לא, לא חטפו לי את הילדים. בעזרת השם גם לא יחטפו לי. אבל כשאני נתקלתי לפני כמה חודשים בידיעה הזאת שבמדינת ישראל זה לא נגמר. מדינת ישראל 2014, לא שנות ה-50, לא חטיפות ילדי תימן. 2014, במדינת ישראל מוציאים ילדים בגלל עוני. תקשיבו טוב, עוני, שום סיבה אחרת. בתים נורמטיביים לחלוטין, אמהות נהדרות, מתפקדות, אבות שנמנעים מהם הילדים, כי ככה, כי לעובדת הסוציאלית או להפקסית לא מתאים. הוא לא דיבר אליה יפה, הוא לא נעמד עליה. מכיוון שהוא לא נעמד, הוא לא יראה את הילדים שלו. פקסית במדינת ישראל מחליטה, ובית משפט חותם. כאן, במדינת ישראל, מוציאים שום סיבה אחרת אין. ועברתי בין הרבה אמהות, בין הרבה אבות, ושמעתי סיפורים שהאוזניים פשוט לא עומדות בסיפורים האלה. פשוט לוקחים את הילדים בלי שום הסבר, שום דבר. מספיק שהבית שלא מתנהל כמו שהם רוצים. תסבירו לי מה זה התעללות, מה זה הזנחה. האמא לא התעוררה יום אחד בבוקר, הזניחה את הילדים שלה. חוצר את הילדים. אתם רוצים עוד סיבה? הנעליים קרועות. עוד סיבה, אבק בבית. אמא אחת הסבירה לי שהיה אבק בבית. מבחינת הפקסית זה הספיק בשביל להוציא את הילדים מהבית. אבק, יש לי גם אבק בבית. ואתם יודעים מה? גם לילדים שלי לפעמים היו נעליים קרועות. אני רוצה לראות שמישהו היה מלגעת בהם כי יש להם נעליים קרועות. לאן הגענו? נעליים קרועות, אבק. כולן נרקומניות, כל האימהות האלה נרקומניות, בחיים לא נגעו בסמים. אבל מבחינת הפקסית נורא קל לרשום נרקומנית. נכון, לא נכון, בית המשפט הרי חותם את גומי והם חותמים, אף אחד לא בודק. והמשטרה זרוע מבצעת, משטרה גם פקסית מתקשרת למשטרה, תשמעו, יש כאן מקרה של התעללות מאוד קשה. התינוק זחל לכביש. באיזה בית זה לא קרה? אני רוצה לדעת. כל מי שברי שיעזור. הנכד שלי יצא לכביש 3 פעמים בשבת אחת. אז מה, אני מתעללת בו? אני מזניחה אותו? לא, הוא תפס הדלת פתוחה. אבל במקרה הזה הגיעו שוטרים, מקרה חירום, האמא למעצר, יומיים, שני לילות בלילה, ישבה לבלות בבית סוהר. אישה נורמטיבית. אבל היא הייתה בבית סוהר, ואחרי כן מעצר בית, ואחר כך לקחו לה 5 ילדים. בלי שום התחשבות בשום דבר. פשוט לקחו לה את הילדים. זו עבודה של המשטרה. אבל מי הפעיל אותם? הפקסיות. הן בעצם הביג בוסיות של המדינה הזאת. לא משפט, לא משטרה, לא ממשלה. אף אחד לא יכול לנצח את הפקסיות הארורות האלה. ואני חושבת שהגיע הזמן שאנחנו נעשה לזה סוף. פקסית לא תקבע אם ילד יוצא מהבית בגלל מצב כלכלי, ויפסקו את השקרים שלה. לא ייתכן שהמשטרה תקבל את דבריה של הפקסית כאמת מוחלטת. לא ייתכן שבית המשפט יחתור זה ולדוק. זהו, אנחנו קוראים לזה די. די לחטיפות ילדים. זה היה בשנות ה-50, אנחנו לא ניתן שזיק. יקרה גם עכשיו. זה קורה שהדרך מתמשפת, זה קורה יש ללכת ללכת, שום דבר לא ידוע, לא שנה, לא שבוע,
יש לנו לנו ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל אבל בן אדם זה קורה זה קרה שהדרך התמשכה לי זה קרה לא ידעתי איך זה בא לי שום דבר לא ידוע לא שנה, לא שבוע יש לנו לנו ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל אבל בן אדם זה קרה זה יקרה ואולי בסוף הדרך